לכל צופי גיקסטר COL, כאן עידן, והיום אנחנו הולכים לפתוח בפעם הראשונה ביחד את הקופסה הזאת של השירות Geek Fuel, השירות ששולח לכם כל חודש קופסה מלאה בכל מיני דברים גיקים מאוד מאוד מגניבים, והפעם אנחנו הולכים לפתוח את הקופסה של חודש פברואר. בואו נראה מה יש בפנים. אז אנחנו מוכנים, בואו נפתח את הקופסה הראשונה שלנו אי פעם של Geek Fuel, חודש פברואר. כמו שאתם יכולים לראות, הם כבר מבטיחים לנו שיש כל מיני דברים גיקים מגניבים בפנים. עוד רגע נגלה. בוא נראה מה יש לנו כאן. חוברת של Geek Fuel, לא מעניין. יש לנו פה מגנט של Geek Fuel. ממש ממש יפה, חמוד. מחזיק מפתחות של דדפול. וזה אחד הדברים היותר מוזרים שיש לנו כאן. קוד להורדה של המשחק אליוט קווסט וממתקים ופאזל. לא ברור. ואין לי מושג מה זה. שייני ווינטר קאפ. זה הכובע מפיירפליי. מגניב. כן? יש לכם פה כובע שיחמם אתכם גם בחלל הקפוא. ומה? זה קצת מרגיש כמו אוכל מה שיש כאן. זה יכול להיות שמיצ'נגה? רגע. אוקיי. אוקיי. צדקתי! זה טי-שירט של צ'ימיצ'נגז. טוב, חצי צדקתי. מגניב ממש. חולצה ממש ממש מגניבה. ומגזין בשם רטרו. כתוב כאן שזה עטיפה אקסקלוסיבית. לא יכול להגיד שזה מעניין במיוחד. זהו, זאת הייתה הקופסה של Geek Fuel לחודש פברואר 2016. נשמח אם תכתבו לנו בתגובות מה חשבתם על הקופסה, אהבתם, לא אהבתם. נשמח אם תעשו סאבסקרייב לערוץ היוטיוב של גיקסטר כדי לקבל עוד סרטונים שכאלה, ולייק לדף הפייסבוק כדי להישאר מעודכנים. אנחנו נתראה בקופסה הבאה.